היי, שלום. בשאלה הזאת אנחנו נשאלים על חמו, אומרים לנו שהוא קיבל ליום ההולדת האחרון שלו מספר מכוניות צעצוע מסבא, ואילו בסבתא קיבל מספר מכוניות הגדול פי שלושה ממספר מזה שנתנו סבא. לאחר כל ההמולה ניגשה אליו אשתו ושמו לו בכיס עוד שלוש מכוניות צעצוע. עכשיו שואלים אותנו מה יכול להיות מספר המכוניות שקיבל חמו ליום הולדתו. עכשיו שאנחנו נשאלים מה יכול להיות, אנחנו נעבוד עם התשובות. אבל קודם כל, אנחנו צריכים לסדר לנו את הנתונים בשאלה. אז אומרים לנו שהוא קיבל מכוניות, ואנחנו נשאלים על מכוניות, לכן מכוניות יהיה לנו הנעלם. זאת אומרת, מכוניות זה ה-X שלנו. עכשיו, מה שהוא קיבל מסבא, נעשה רשימת מקולת של הפרטים, זה X. מה שהוא קיבל מסבתא, זה שלושה איקס, כי אומרים לנו שזה גדול פי שלוש. אחר כך אשתו שמה לו בכיס עוד שלוש מכוניות, וזה כבר מספר. אז יש לנו כאן שלוש, זה מאשתו. עכשיו, אם אנחנו מסדרים את זה, אז יש לנו סך הכל איקס ועוד שלושה איקס ועוד שלוש. סך הכל יש לנו כאן ארבע איקס ועוד שלושה ועוד שלוש מכוניות. ועכשיו שואלים אותנו מה יכול להיות, זאת אומרת שהביטוי שקיבלנו פה יהיה לנו או 333, או 427, או 512, או 40. אז אנחנו בעצם רואים ששואלים אותנו איזה אחת מהתשובות, אם מחסירים ממנה 3, נקבל מספר שמתחלק ב-4, נקבל פה מספר שלם, כי מכונית זה מספר שלם. אז בואו נתחיל לעבוד עם התשובה הכי קלה, 40. בואו נעבור, בואו נשווה את זה עכשיו ל-40. האם 4x פלוס 3 שווה לי ל-40, ייתן לי מספר שלם? לא, כי אני רואה ש-4x שווה 37. 37 לא מתחלק לי ל-4. נשווה את זה עכשיו ל-333. האם 4x ועוד 3 שווה לי ל-333, האם זה מספר שמתחלק לי ב-4? בוא נבדוק. 4x שווה לי ל-330. עכשיו, כדי לבדוק אם מספר מתחלק ב-4, אנחנו בודקים את שתי הספרות הימניות שלו, בעצם את ספרת העשרות והאחדות. האם 30 מתחלק לי ל-4 ומתחלק לי מספר שלם? לא. עכשיו, פסלנו את תשובות 4, את תשובה 1. המספר הבא שאנחנו נבדוק הוא 2, כי הוא יותר קל לבדוק, הוא יותר קטן מ-512. האם 4x ועוד 3 שווה לי 427? האם כשאני מחסר 3 אני אקבל מספר שמתחלק ב-4? בוא נראה. 4x שווה לי 20. ו-4, סליחה, x שווה ל-6. כן, קיבלנו מספר שלם. לכן, יכול להיות שמספר המכוניות שקיבל חמו ליום הולדתו הוא 427. כי כשאני מחסר מ-427 3, אני מקבל מספר שמתחלק ל-4.